בוקר טוב לכולם, לפני צהריים טובים, תודה רבה למארגני הכנס, ראשי הערים, כל השותפים, יזמים וכל מי שמשתתף פה. קודם כל היה חשוב לי באופן אישי לבוא ולברך פה, כי התחדשות עירונית באזור השרון זה דבר שהוא גם קורה, גם צריך לקרות ביתר סט וגם דבר שהוא סופר משמעותי. בסופו של דבר, העתודה לתהליכי אורבניזציה והיכולת של מדינה, רשות מקומית ויזמים לייצר תהליכים של הגדלות מספר יחידות דיור היא דרך התחדשות עירונית. צריך להבין שהתחדשות עירונית מגלמת בתוכה גם אמירה חברתית, כי מעבר לכך שבבנייה חדשה למעשה לוקחים מתחמים ומייצרים לתוכם תוכן חדש, היכולת של התחדשות עירונית והאקט שקורה במסגרתה למעשה מאפשר לקחת מתחמים שהם בשכונות ישנות, במקומות שהם בכל רחבי הארץ לא בהכרח פשוטים, לנצל את המימד של מחיר השוק והיכולת להכפיל ולהגדיל את התמהיל של דירות במסגרת מהלך של התחדשות, ולאפשר טיוב של שכונות, של אזורים וכולי. אני רוצה להגיד לכם שבסופו של דבר אנחנו נמצאים בפתח של תקופה משמעותית מאוד להתחדשות העירונית. כמו שנאמר פה קודם, אנחנו ממש בסיום של הקמת הרשות להתחדשות עירונית. בסופו של דבר לא תהיה ברירה, אלא שיהיה גוף שיוכל לתכלל את כל הגורמים, שיוכלו לדבר בשפה אחת, אם זה הנושא של הרשויות המקומיות, אם זה הנושא של הממשלה, אם זה הנושא של היזמים והקבלנים, ואם זה הדיירים והפעילות הקהילתית שנמצאת. אנחנו תקצבנו מנהלות בצורה משמעותית, הכספים יועברו בימים הקרובים ברשויות שהמנהלות תוקצבו, ולמעשה אנחנו נאפשר את הדבר הזה. אם אנחנו מתייחסים ספציפית על אזור השרון, צריך להבין, ויש ראשי רשויות חזקים באזור השרון שנמצאים ומבינים את המשמעויות ומקדמים את הנושא של התחדשות עירונית, אבל צריך להבין שאזור השרון בעבר היה מורכב ממושבות, ובמשך עשרות שנים השתנה למעשה התמהיל גם של האוכלוסייה וגם התמהיל העירוני, והיום אזור השרון הוא למעשה הטבעת השנייה למטרופולין גוש דן. ובעצם זאת עתודת המגורים לתהליך היוממות שהוא כל הזמן קורה והולך ומתחזק במטרופולין גוש דן. ואם הדבר הזה לא יקרה בקצב הנכון ובסופו של דבר לא נצליח לעמוד באתגר שהוא נמצא במרכז הארץ, כי הרי התהליך ההתחדשות העירונית אינהרנטי לתהליך הזה הוא היכולת לטפל במקומות שיש מחיר שוק ובלב אזורי הביקוש, ולדבר הזה מתאים במיוחד אזור השרון, והדברים קורים. הדבר הזה לא יקרה בלי הגדלה של ציפוף. יש משמעויות לציפוף וצריך לעשות פתרונות תכנוניים חכמים ולחשוב איך עושים את הדבר הזה, אבל לא תהיה ברירה אלא לקיים ציפוף ולחשוב על פתרונות מסחר וטיפול באזורים הישנים ולעשות אינטגרציה לנושא תשתיות וכולי. כל זה יכול להיות פשוט כאמירות, העשייה היא עשייה מורכבת, וכמו כל דבר, בסופו של דבר הפתרון הוא באמצעות ניהול, ניהול, ניהול. אם לא נצליח לנהל את הדברים, לעקוב, לתכלל אחריהם, הדבר הזה יהיה מורכב, המלאכה הזאת היא מורכבת, אבל אנחנו נכונים לאתגרים, ובאמת השרים, גם שר האוצר וגם שר הבינוי, מגויסים לעניין הזה, ואני משוכנע שאנחנו נראה את ההתקדמות בדבר הזה. אני לא יכול לסיים בלי להגיד דבר אישי. אני זכיתי לכהן כמנכ״ל משרד השיכון והבינוי, אבל בעבר שלי יצאתי משכונת מצוקה בצו שופט, ויצאתי מהבית למסגרות הרווחה, וברוך השם אני עומד על רגליי.
בנושא הזה של התחדשות עירונית, והאינסרט הזה אני מביא בכל דבר שאני נוגע בו בפעילות הציבורית, כי הוא נמצא בדמי, זאת השליחות וזה המקום שאני נמצא. ובתהליכי ההתחדשות העירונית אנחנו לא נשקוט ולא ננוח עד שלא נדע לתת פתרונות גם לאוכלוסיות החלשות. וכשאני אומר את הדבר הזה, בסופו של דבר צריך להבין שבן אדם ששילם בעבר ועד בית של 50 שקל וצריך היום אחרי תהליך התחדשות, למרות שהנכס טויה והתהליכים כשלעצמם, החשיפה לתהליכים הבירוקרטיים היא לא פשוטה וגם אותם צריכים לפשט, בסופו של דבר הוא ישלם ועד בית של מאות שקלים, ואם בסופו של דבר הארנונה משתנה, אז גם לדבר הזה צריך לתת שימת לב. ואנחנו נמצאים בתהליכים של דיונים על הדבר הזה, אני באופן אישי שם את האינפוט על הנושאים האלה, כך שאנחנו נמצא פתרונות יצירתיים לאוכלוסיות החלשות, כי בסופו של דבר צריך להבין, אם יש מישהו שנמצא בתוך תהליך כזה, לציבור הרחב הדבר הזה הוא קורא ומטייב את הנכס, ובסופו של דבר הם מצליחים להסתדר, אבל הציבור החלש עומד מול עולם מודרני משתנה, מול סביבה משתנה, ולדבר הזה הוא אמנם לא מרכז העניין, אבל חשוב לי לציין אותו, הדבר הזה צריך לתת שימת לב, ואף פעם לא לשכוח, אף פעם לא לשכוח את הציבור החלש, כי בסופו של דבר זאת מדינה של כלל האזרחים שלה, ואם התהליך החברתי הרחב הוא קורא ומטייב, מבחינה חברתית, אזורים כאלה ואחרים, אסור לנו לשכוח את הפרט, וגם על הדבר הזה חשוב לי לציין ולדייק. אז אני מאחל לכולנו באמת יום עיון מעניין, ראיתי את סדר היום, אני בטוח שיהיה מעניין, אני מודה למארגנים, מודה למשתתפים, ובאמת יש פה ראשי ערים שמביאים מנהיגות יוצאת דופן, ואני בטוח שהם גם יסייעו להצלחת היום, אז תודה רבה לכולכם וישר כוח. אני אמנם פה מנחה, אבל אני קודם כל עיתונאית, אולי תתן לנו לפחות כותרת, מתי הרשות החדשה להתחדשות עירונית תתחיל לפעול? אנחנו תוך, קודם כל, כל תהליכי ההקמה של הרשות למעשה סיימנו אותה, אם זה כבר שלבים סופיים למבנה, אם זה נושא שסיימנו את כל מהלך התקינה מול משרד האוצר, ואני מקווה שתוך שבועות ספורים ימונה ראש הרשות ואנחנו נתחיל לפעול, צריך להבין שחלק מפעילות הרשות כבר כאן, למעשה המנהלות שחלק מהערים הגישו בכל קורא וזכו, למעשה יועבר כבר התקצוב, אנחנו מקדמים עתודות תכנון ותכנון בפועל, הדברים האלה יקרו, היו עיכובים, יש עיכובים, אבל כמו כל דבר צריך לעשות ולהתקדם ולהסתכל על הטוב, אז תודה ליאור.